מגיל מאוד צעיר אני התעניינתי, קראתי את המוספים הפוליטיים ביום שישי, מקצה לקצה. הייתי אז בן פחות מ-15, בן 14 וחצי, וכבר נסעתי עם עוד שני חברים לאספות של מנחם בגין, עליו השלום. מכאן נכנסתי לתולדות התנועה הציונית, לוויכוחים שהיו בתנועה הציונית, לתולדות המחתרות הלוחמות, ופשוט התחלתי ללמוד את זה, והתחלתי לקרוא הרבה מאוד, ופיתחתי השקפת עולם שבגדול זאת גם השקפת העולם שלי היום.